שלום וברכה, אנחנו קמים בבוקר, עדיין משפשפים את העיניים, התחלות של התחלות, והמשפט הראשון שמתעורר לנו על השפתיים, אם התרגלנו בו, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. זה המשפט, והמשפט הזה הוא לא פחות מאשר פלא, כי אני מעריך שהם יעשו יום אחד מחקר מקיף, כדור הארץ, מה המילה הראשונה שאומר בן אדם בעולם כשהוא קם בבוקר. אני מעריך שהתחרות החזקה תהיה בין אוף לבין אוי לא, לבין אפשר עוד קצת לישון עוד כל מיני כאלה, ולפעמים איזו הנחה כבדה וקשה לקראת הבוקר החדש. כי אנשים נאחזים בכל כוחם בשינה, ברוגע הזה, ולפעמים מודאגים ממה שהולך לקרות. והנה מילה יהודית שחז"ל בחרו ממש להטביע בנו, שבלעדיה אתה לא מתחיל את היום. לא אוף ולא די ולא עוד לא ולא למה, אלא תודה, תודה. עוד לפני המילה אני, אגב, לפני שאני פוגש את עצמי, אני קודם כל אומר מודה, מודה, תודה רבה ריבונו של עולם. כשזה הפתיח ליום, הפתיח בא ואומר תודה, תודה על העולם, תודה על היש, תודה על החיים, תודה על כל מה שלא התרגלתי לומר עליו תודה, מודה, רק אחר כך מתחילה מפגש עם אני. מודה, אני. תודה רבה, אחרי שאני מודה לך, אני קם לפגוש את החיים שלי שהם מתעוררים מחדש בבוקר הזה. מודה, אני לפניך. ומעניין המילה הזאת לפניך. התחושה הראשונה שקמנו בבוקר אצל רוב האנשים היא תחושת עייפות ועצלות וקורי שינה, אתה לא כל כך רואה מה קורה כאן באמת. והאמירה היהודית אומרת, קמת כאן במיטה הזאת, רחוק מבית הכנסת, רחוק מבית המדרש, רחוק מכל מה שאתה רגיל לעשות, כאן במקום הזה אתה ניצב לא פחות ולא יותר מאשר לפניך, כלומר, לפני ריבונו של עולם. אני עומד פנים אל פנים מול ריבונו של עולם, בפניו ממש, כי הוא בחר להקים אותי בחזרה לתחייה. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים. עוד הגדרה, ראשונה ומיידית. קמנו בבוקר ויש לנו מלך. ויש מי שיש לו תוכנית ואג'נדה לגבי העולם הזה. יש מישהו שרוצה להביא את העולם הזה למקום טוב יותר, מלך העולם, ואני עומד לפניו בהכרה הזאת שאני רוצה להיות חלק מהמלכות שלו, אני רוצה להיות שותף. מלך חי וקיים, אני מודה לך, על מה? שחזרת בי נשמתי. כלומר, כבר אמרנו בפעם הקודמת שכל ברכות השחר באו להגיד לנו ששום דבר לא מובן מאליו, והכי לא מובן מאליו שבכלל התעוררנו. לא מובן מאליו להתעורר. התרגלנו לחוות את החיים בתור איזו אנרציה כזאת. אם הייתי ער אתמול, בטח אני גם אקום מחר. למה לא? הכל נמשך, הכל מובן מאליו, הכל פשוט וברור, ומאחורי הקלעים יש הפתעה. הקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה וראשית. לא רק את הדברים הגדולים. אותי ממש באופן אישי, הקדוש ברוך הוא בחר הלילה לתת לי שוב בבוקר אמון מחודש. בחר להחזיר בי את נשמתי. זו אגב פעם ראשונה, אם אני מבין נכון, ויחידה במהלך התפילות שלנו, שמי שמדבר כאן, או את מי אנחנו מדבררים על ידי השפתיים, לא את הנשמה, אלא את הגוף. בשם הגוף אנחנו אומרים, תודה לך ריבונו של עולם, שהסכמת, החלטת להחזיר בי, בגוף שלי, את הדבר שבלעדיו אין פה כלום, את סיפור חיי האמיתי, את נשמתי. וכשהרב קוק מתייחס למילה נשמתי בסידור עולת ראייה, הוא אומר, שים לב, לא אמרת תודה רבה שהקדוש ברוך הוא החזיר לי את הנשמה. נשמה זה משהו מאוד כללי, מאוד מקיף, כל אחד יש לו נשמה. בבוקר בבוקר אנחנו אומרים תודה רבה שהחזרת בי לא נשמה אלא את נשמתי. את הנשמה המיוחדת רק לי. הקדוש ברוך הוא כשהוא תכנן את כל העולם, את כל בני האדם,
הוא גזר חלק מיוחד של נשמה שמתאים דווקא לי, לאתגר חיי, אין שכפול, אין העתקים. לא רק הפרצוף שלנו שונה ולא רק הגוף שלנו שונה, גם הנשמה שלנו ייחודית. נשמה כמו שלי אין לאף אחד, זה לא גאווה, זו מודעות של כולנו. כל אחד צריך לומר את זה. נשמה כמו שלי אין לאף אחד, ומלא אתגר חיים כמו שלי אין לאף אחד, גם אחריות כמו שלי כנראה אין לאף אחד, כי רק הנשמה הזאת מסוגלת לעשות את הדבר הזה, והגוף אסיר תודה על החזרה הזאת, והוא יודע גם שזה קרה בחמלה. שחזרת בי נשמתי בחמלה, כלומר ברחמים, לא בדין, לא כי הגיע, יש מדרש מופלא מאוד, שאומר שכשאדם, אנחנו מכירים את זה, שאם אדם מתקשה להירדם, לפעמים הוא קצת נרדם, הוא מיד מתעורר, ושוב קצת, ושוב הוא מתעורר עד שהוא שוקע בשינה אמיתית. זה אגב חוזר על עצמו בבוקר, לפעמים אנחנו מקיצים מן השינה ונרדמים שוב, ועוד פעם, מה זה הקרב הזה? יש מדרש מופלא, שמתאר איך הנשמה בסופו של יום, עם כל מסע הגוף, ולפעמים מסע העבירות והטעויות והחטאים, וכל הדברים שלא היו כל כך נאמנים למה שהנשמה הזאת רצתה לעשות פה, בסופו של יום, הנשמה מבקשת לעלות לקדוש ברוך הוא, לחזור חזרה הביתה, לא ללילה אחד, לתמיד. היא פונה לקדוש ברוך הוא ואומרת לו, אני רוצה לחזור אליך, קח אותי. והקדוש ברוך הוא אומר, תרדי למטה, הרי גזרתי עלייך לחיות בעולם הזה עם הגוף הזה. והיא אומרת לו, הנשמה, אני לא יכולה יותר. אני לא יכולה עם האיש הזה. אני לא יכולה עם הגוף הזה. אתה יודע כמה הוא התעלל בי? אתה יודע מה הוא עשה לי? אתה יודע מה עבר עליי ביום הזה? אתה יודע. קח אותי אליך למקום הכי גבוה, הכי נקי, הכי מדויק. והקדוש ברוך הוא אומר לה, אבל גזירה מלפני שאת תתקני את העולם התחתון. וכך מאבק בין הנשמה לקדוש ברוך הוא. היא רוצה לחזור לתמיד, והוא רוצה שהיא תתקן פה למטה, עד שמגיעים לאיזה סוג של פשרה. והפשרה זה שהקדוש ברוך הוא אומר לה, בסדר, בואי ללילה. בלילה מתואר במדרש, הקדוש ברוך הוא מחבס אותה, הוא מגעץ אותה, הוא מעביר אותה תהליך של ניקוי והתחדשות, מתיחת פנים, ובבוקר הוא אומר לה, ועכשיו עם הכוחות המחודשים, חזרה. כלומר, הוא מחזיר לא כי מגיע לנו. אולי לפי מה שעשינו לא מגיע לנו האמון הזה המחודש, אבל הוא מאמין בנו, הקדוש ברוך הוא, בחמלה. בחמלה כי הוא גם יודע את כוחה של הנשמה שהוא נוטע בנו, וכנראה יש פה עוד משהו. רבה אמונתך. רבה אמונתך, כלומר גדולה האמונה שלך בנו. יש מדרש שאומר, גדול האמון שלנו בך, אתה שומר, אתה נאמן על הנשמה שלנו, שומר אותה היטב ומחזיר. ויש מדרשים ויש מפרשים שהולכים לכיוון אחר, גדול האמון שלך בנו. לא כמה נפלא לקום בבוקר ולדעת שיכול להיות שאתמול היה פחות טוב, יכול להיות שפספסתי כמה דברים בדרך, אולי תקופה ארוכה כבר, אבל אם אני כבר לא מאמין, הקדוש ברוך הוא מאמין, ולא סתם מאמין, אלא מאמין יותר ויותר, רבה אמונתך. יותר הוא מאמין בנו ממה שהוא האמין אתמול. ראיתי, אני לא זוכר מי אומר את זה מהמפרשים, אבל הוא אומר כך, שהקדוש ברוך הוא מאמין בנו מחדש, כי הוא לא מחזיר את אותה נשמה, אלא הוא מחזיר את הנשמה שלנו עם תוספת קטנה בכל בוקר. מחדש בטובו, כלומר, לא את אותו דבר, אלא משהו קצת אחר, שונה, חדש. בכל שבת אנחנו מקבלים נשמה יתרה, בכל מוצאי שבת יש את הצער על אובדן הנשמה יתרה, אבל בכל שבוע משהו מהנשמה יתרה חוזר במידות קטנות בלתי מורגשות. ובבוקר יהודי קם, אומר תודה, יודע שיש פה מלך, יודע שהוא מרחם עליו, יודע שהוא מאמין בו, ויודע שהוא נתן לו את הנשמה עם תוספת שתאפשר לו להצליח במה שלא הצליח אתמול. מודה אני לפניך, מלך וקיים, שחזרת בי נשמתי בחמלה, באמת כל כך רבה אמונתך. שלום, שלום.